האיי-קיו שלי יורד לאפס כשאני מדבר איתה. אז תפסיק להתאמץ, כבר יוצא לך דם מהאוזניים. אני נהיה אידיוט. מה הפלא שהיא לא רוצה אותי? גם אני לא רוצה אותי. זה כוסברה. מה זה כוסברה? זה כוסברה. אבל זה נראה בדיוק כמו פטרוזיליה. תריח את זה. ראיתי איך שאת... אתם עובדים עליי. אתם מנסים לשבור אותי. לך לבטי, תן לה להריח ותשאל אותה מה זה. אני בא תוך שתי דקות.